אנחנו עכשיו בניר עציון, ערב אחרון פה, עושים תערוכה. עכשיו אני אכנס, אכניס אתכם לתערוכה, ותראו את כל הציורים שעשינו בשלושה ימים, שמיים וחצי האחרונים, ממש יפים. הנה את התערוכה שלנו. נקרא את כל האנשים שעשו את זה, זה לא עוד שמות כרגע. זה של דליה. של דלידה. דליה בס. דלידה. דלידה את קוראת לה, כן. של מי אלו? של מי אלו? של מי אלו? וזה של לאה, לאה שביש. תמונות מקסימות שלה. אני לא בטוחה, כתוב כאן באטריס, זה של באטריס, נהדר. זה שלך, את רואה, אני מצלמת אותך, ואתה איתך ביוטיוב. אז תגידי שוש מה? סילגי. שוש סילגי, יפה. ושל מי אלו? של מי אלו? טוב, לא יודעת. לא אומרים לי מהר. טוב, זה שלי, זה שלי. זה שלי לא גמור. אלה גם כן לא גמורים, אבל יש לי כאן את המשפחה שלי פה. עם שני ציורים שלי ותוספות. זה ציור של אבא שלי, דוד קפטורי, שמצאתי בבית, ולא ידעתי שזה שלו, זה כל כך שונה מהרגיל. אז הבאתי עינה, ופתאום אני מסתכלת מאחור, והחתונה שלו שם, זה כיף. זה גם שלי, עשיתי את זה היום, גם כן לא גמור. והנה זה של חנן ולו. שאלה. זה בשביל של החברות שלה, אני לא בטוחה. זה בטח של רחל, ועוד יום השארת, ועוד יואל כן לעשות. ואני כבר לא זוכרת מאוד. יש עוד כמה. כן? מה זה?